כמו בשנים עברו, חברת חשמל ממשיכה להתעלל בנו, אולי גם באשמתנו שאנחנו מפעילים את המזגנים בימי השרב וקיים עומס. אבל בשנה שעברה הם אמרו שהם יתגברו ולא תהיינה יותר תקלות. אז זו כבר הפעם השנייה בשבוע האחרון שאין חשמל, אין מזגן, אין אינטרנט, אין מחשב, זה הכנסן שלי. אז שיהיו לנו ימים טובים יותר, אמן.